רש"י כותב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, ויאמר אדוני אל משה, בוא אל פרעה, כי, למה? למה תבוא? כי אני אכבדתי את ליבו. אומר רש"י, בוא אל פרעה ואתרה בו. על מה אתה תרה בו? אני אכבדתי את ליבו. התורה מודיעה לך שהוא לא ישמע. בשביל מה ללכת? בואו תשמעו חידוש אדיר שכותב החידה בשם אחד מהראשונים מבעלי התוספות, רבינו אפרים. אומר החידה בשם רבינו אפרים, למה הוא אתרה בו על הוא לא ישמע לו? הוא אומר, זה השפיע על פרעה. בליל הסדר כתוב במדרש, כשפרעה ראה את מכת בכורות, אמר פרעה, בני ישראל שרו הללו עבדי השם, ופרעה שר הלל הגדול. הכופר הכי גדול בעולם אמר הלל הגדול. וקריאת ים סוף, אותו פרעה הרשע, ישר אמר, מי כמוך באילים השם, מי כמוך באילמים השם, רואה איך שמחרפים אותך ואתה שומע. הוא שר שיר להשם. בנינווה הוא החזיר את כל נינווה בתשובה, הוא צם. מי גרם לפרעה להגיד הלל הגדול, להגיד מי כמוך, שאנחנו אומרים, כל עם ישראל אומרים את זה, באז ישיר כל יום, באמת ואמונה כל יום. מי גרם את כל הדברים האלה? מי, מאיפה? מי גרם להחזיר את נינווה? זה שאתרו בו כשהוא לא שמע. כשאומרים דבר תורה למישהו, אומרים דבר חיזוק, והוא לא שומע, זה לא יעזור היום, אומר רבינו אפרים, זה יעזור עוד הרבה שנים. זה כוחה של תורה. התורה נכנסת בלב של הבן אדם והופכת אותו לשנים רבות קדימה. משנה את המציאות שלו. היא נותנת לו מציאות חדשה. כותב הקוצקר, הרבי מקוצק, הוא אומר, והיו הדברים האלה על לבביך. הוא אומר, כל דברי תורה, הדברים האלה זה דברי תורה. תשים אותם על הלב, הם לא נכנסים ללב. הוא אומר, יום אחד יהיה איזה חור קטן בלב, כל הדברים שעטפו את הלב, ייכנסו בפנים. שמעתי פעם בשם הגאון מנחם שטיין, השם ישמור אותו, שהוא אמר, שהוא היה רם בנחלס דוד, והיה לו בחור שעזב את הישיבה, הוא היה מדבר איתו מוסר ונותן לו את הכל. הבחור עזב את הישיבה, והבחור הזה הגיע, הלך לצבא. אחרי כמה שנים, הרב שטיין הולך ברחוב חזון איש בבני ברק, והוא פתאום רואה איזה אברך, הולך עם גמרא תחת בית שחיו, ונראה אברך ירא שמיים בין עלייה האמיתי. מסתכל, אומר לו, אני אותו בחור. אומר לו, איך אתה חזרת בתשובה? התקלקלת באמצע שיעור בית. אומר לו, אתה צודק. אומר, הגעתי לבסיס ניצנה, והייתי חייל מגויס. הגיע ראש השנה. והחיילים החילונים אמרו לו, שמע, אתה בחור ישיבה, תגיד לנו, מה זה ראש השנה? מה זה יום הדין? ואני מוצא את עצמי, מספר לכולם, מה זה ראש השנה? את כל השיחות ששמעתי בישיבה, את כל השיחות ששמעתי בבית כנסת. אחר כך הגיע יום כיפור, אמרו לו, תגיד לנו, מה זה יום כיפור? היה כל כך מעניין בראש השנה. הוא אומר, והתחלתי לדבר איתם, מה זה יום כיפור, יום מחילה. ונכנסו בלבי הרהורי תשובה, חזרתי בתשובה שלמה, והיום תראה איפה אני נמצא. הוא אומר, כל אותם דיבורים שדיברו איתו, נראה לנו שהלכו לריק. הוא היה עקשן, קל דעת, זורק את כולם. מה התברר? כשהוא נפתח לו הלב באיזה רגע שהוא היה תקוע באיזה בסיס בדרום, במדבר, באותו רגע כל דברי התורה שהוא שמע נכנסו אל ליבו והפכו אותו. בוא אל פרעה ואתרה בו. כן, דע לך, אפילו שאני אכבדתי את ליבו, תתרה בו. לפעמים בן אדם מדבר עם מישהו שנופל ברוחו, נופל ברוחניותו, והוא מדבר איתו, שידע שבכל דיבור של חיזוק שהוא אומר לו, הוא עוזר לנשמה שלו. זה בסוף יגיע אליו. תסתכלו, דבר מדהים. במכת צפרדיה, אמר משה רבנו, לרבנו שלם, הם לא מסוגלים לשמוע על דבר הצפרדים אשר שם לפרעה. הוא לא אמר על הצפרדים, על דבר. מה זה דבר? כתוב בפרק שירה שהצפרדיה שרה, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. כותב בספר מאור ושמש, אחד מגדולי החסידות. הוא אומר דבר מדהים. הוא אומר, מה שהפריע למצרים, הכויפרים האלה, הרשעים, הפריע להם, הם נשרפו מדבר אחד. שומעים מוסר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. לא יכולים לשמוע דברי תורה. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, אותם רשעים כמצרים, זה השפיע עליהם שמכת קינים, הכופרים האלה אומרים, אצבע אלוקים איזות. גם על רשעים כאלה, גם דיבור של צפרדים, השפיע עליהם, אצבע אלוקים, הכירו שיש אלוקים בעולם. כן, גם מצרים רשעים. מפה לומדים שאסור לנו להתייאש משום אדם. אתה תדע שכוחה של תורה, יש בה כזה מאור גדול שיכול להשיב מישהו למוטב. אתה תדבר דברי תורה, אתה תמשיך לעשות את כל מה שאתה יכול. אתה לא יכול לדעת מה זה עושה. ידוע שמה שהתורה עושה אצל הבנים, הצניעות עושה אצל אנשים. היה סיפור מרגש ביותר.
למעשה את הסיפור הזה עשה לפני בערך 100 שנה, יסוד העבודה מסלונים, בעיר סלונים בליטה. ורב בירושלים לקח את אותה עצה ועשה אותו. אז אני אספר את הסיפור של הרב בירושלים, שזה יותר עכשווי, אבל למעשה המקור של מי שעשה את הסיפור הזה, זה היסוד העבודה מסלונים. הייתה לו עלינו משפחה שגרה ברכס רמת שלמה בירושלים, שהבת שלהם, את הסיפור הזה שמעתי מהרב אוהב ציון. הוא סיפר לי כך, שהייתה בחורה ברכס בירושלים, שהבת שלהם התקלקלה בחורה הזאת, וירדה לו עלינו ברוחניות, וירדה לשאול תחתית, הגיעה לתל אביב, לכל המקום התומעה הגדול ביותר בעולם, שיושבת שם ועושה את כל העבירות שכתובות בתורה. וההורים שלה בוכים, מנסים לדבר אל ליבה, מנסים לדבר איתה, מנסים לדבר לשכנע חברות שידברו איתה, שום דבר, מנתקת קשר. האמא לא מפסיקה לבכות, להתפלל. ואז ההורים, ברוב צערם, ניגשו לאחד מגדולי ישראל, הוא לא אמר לי מי אותו גדול, והוא אמר להם את העצה שבא לסוד העבודה. הוא אמר להם, תגידו, יש לה איזה בגד צנוע שהיא לבשה? אמרו לה, כן. קחי את הצעית, החצאית הכי צנועה שהיא לבשה, תחתכי אותה, תעשי מן הפתילות, ואת הנרות שבת תדליקי בפתילות שעשית מהחצאית של אותה בת, ובשעת הדלקת נרות, כותב רבנו בחיי בחומש שמות, מתפללים על עירת שמיים של הילדים, תתפללי על הבת הזאת. והיא לוקחת שבת ראשונה ומדליקה ובוכה ואומרת פרקי תהילים בדמעות שליש. בשבוע שני, שבוע שלישי, בשבוע הרביעי, ליל שבת, הבת דופקת בדלת. שואלים אותם, או, ברוכה הבאה, מה קרה? אומרת הבת, אני לא יודעת, לפני חודש התחלתי פתאום להתגעגע, שנתיים אני רחוקה מכם, לא מתגעגעת, פתאום לפני חודש קיבלתי געגועים לאווירה של שבת, לשולחן שבת. ישבתי, החלטתי לא לצאת עם החברים שלי, להישאר בדירה שאני גרה, בתל אביב. שבוע שני, עוד פעם נשרפתי, התחלתי לבכות, ועשיתי לעצמי איזה קידוש קטן בתוך הבית. שבוע שלישי, הרגשתי שאני פשוט לא מסוגלת. יצאתי מהבית, ולא הייתי מסוגלת לחלל שבת. השבוע הרביעי, אני לא הייתי מסוגלת. באתי לפה, הגעתי לכאן. הדליקו נרות, שבת, בפתילות, שעשו אותה מהחצאית הכי צנועה שלה. היא לבשה את החצאית, אין בה מצווה, אין בה כלום, סתם פעולה שהיא חייבת לעשות. אבל בפעולה הזאת היה מצווה. המצווה הזאת השפיעה על מי שהייתה חוטאת ופושעת. זה הסוד, זה כוחה של תורה, זה כוחה של מצווה. אנחנו צריכים לדעת לא להתייאש, להמשיך לדבר. הדברים האלה בסוף יחדרו, בסוף ייכנסו. הם בסוף ישנו. זה בדיוק התורה מלמדת אותנו. כמה אנחנו צריכים לדעת את המתנה הנפלאה הזאת. שנדע לעשות אותה, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו שפע ברכה וסייעתא דשמיא, אמן ואמן.